כל אחד צריך לדעת, רבותיי, לאדם יש קטע של מרד. האדם אוהב להתמרד במציאות. האדם אוהב להתמרד באמת. למה? כי האמת זה משהו שהוא מחייב. והאדם לא אוהב להיות חייב. האדם לא אוהב להיות חייב. האדם רוצה להיות פתיר ועתיר, משוחרר. תראו את הילדים, חופש הגדול. מה רוצים? שחרור. מה רוצים? התנתקות. מה רוצים? להתפרק. יש כאלה מתפרקים, אבל לגורמים. יש להתפרק ויש להתפרק. השאלה איך? כל דבר, רבותיי, צריכים לדעת שאדם מחובר לתורה, שאדם מחובר ליראת שמיים, שאדם מחובר לשכל האלוקי, לא השכל האיטלקי, השכל האלוקי שיש בתוך התורה, שזה חוכמתו של בורא עולם, רבותיי, לא ימנע טוב להולכים בתמים. האדם הזה הולך בתום, הולך בטח, אין משהו יותר חזק מזה. הגמרא אומרת במסכת נדרים, הגמרא אומרת במסכת נדרים, תדע לך, דעת קנית, מה חסרת? דעת חסרת, מה קנית? אם דעת קנית, אם יש לך דעה, לא חסר לך כלום. אבל אם דעת חסרת, אין לך שכל, מה קנית? גם מה שקנית לא שלך, גם את זה אתה תאבד.